הגושים תומם לחקוב בעלי הברכה השנתית של הפצת המענות לזכות, הפצת התורה, לאור תורה, קדושה וחסידות, לגן עליהם ועל זרם וזר על זרם, זכיר עוד חופתם, שמחתם, במילוי וברווח, בשפע הטוב והברכה, ודבקות אמת בו יתברך, וכן יעצום ונאמר, אמן. כל אדוני בכוח, מסביר בעל התניא, שיעור היומי, תפרש יוטט, שהסיבה לכך, שלא ניתן לשכל נברא להשיג את עולם האצילות, למה? כי חוכמתו ובינתו ודעתו של אין סוף ברוך הוא מיוחדות, שם בו בתכלית הייחוד וייחוד העצום הנפלא, ביתר שאת ויתר עוז לאין קץ מבעולם הבריאה, כי שם עולם הבריאה ירדו לעיר בבחינת צמצום חוכמה, בינה ודעת של עולם האצילות, נקראת חוכמתו, בינתו ודעתו של אין סוף ברוך הוא. ומיורד בעולם הבריאה רק לאחר צמצום גדול מאוד, כדי שיוכלו שכלים נבראים לקבץ מהן, לקבל מהחוכמה, בינה, בדעת, תדע את השם, להבין, להשיג את זה, השגה באור אין סוף ברוך הוא. ככל שאדם זך יותר, קדוש יותר ונקי משולל מן החומר, מן הפגם, אז ניתנים לו כלים יותר להכיל ולהשיג באלוקות, בתורה הקדושה, ברזין דאורייתא, ובכלל באלוקות. כשאדם הולך אחר תאוות ליבו, או תאוות של אכילה ושתייה, או תאוות של כבוד, או תאוות של כסף, אז הם מהווים חציצה גדולה בינו לבין השגת האלוקות. וזו נקודה מהותית, חוץ לעניין, שכדאי לקחת אותה בחשבון בין, כאשר אדם עובד כל ימי חייו על עצמו, שכל שבריך הוא נמצא במרכז העולם שלו, שכל המהות שלו זה להגיע לדבקות אמת בו יתברך, שכל החיים שלו מעורר כמיהה וכיסופין ומבקש השם בכל ליבו, רק לזכות לזה, לחלוכת של קרבת השם, של דבקות בהשם, של זהרה והשגה, על זה רדיפת חייו. ואז הקדוש ברוך הוא נמצא במרכז העיגול, אז כל המעגל השוטף של החיים זה העוטף של העיגול. פעם זה, אם זה לימוד תורה ותפילה סביב זה, ואם זה כל עניין אחר של העולם הזה, העולם הבא, הוא גשמי ורוחני. דרך כלל זה אנשים מאוד ענוותנים, שיוכלו להכיל כל אחד ולעמוד בכל סיטואציה, בכל מצב, בעוז וגאון, וגם אם גרמה חוכמתו התברך וגזרה, שיצטרך לעבור לשם דין ודברים, או זה איסורים, או זה רדיפות, ויקבל בהכנעה, בענוות אמת, ויתלה בעוונותיו את הרדיפות, ואת האיסורים והסבל, וכך הוא יתגלגל ויעבור, זה דרגם של הצדיקים. לא כן כאשר האדם הוא אנוכי מאוד, הוא גאה מאוד, הוא שרוח מאוד, אז הוא במרכז, והקדוש ברוך הוא משרת את המטרה, במחילה לחריפות של הדברים. הקדוש ברוך הוא יהיה מבחוץ, יהיה מסביב. אבל במרכז הגיעו תמיד זה יהיה אני, אני הקשיתי, אני חידשתי, אני אמרתי, אני במרכז בכל דבר, בכל תנועה. אז ברגע שחלילה ייפגע אני הזה, אז העיקר נפגע. אז אין כבר טעם לחיים, אין טעם לאישה, אין טעם לילדים, אין טעם לכלום, כלום, כלום. כי השורש של הכל זה האנוכיות שלו. לכן העבודה של יהודייה, העבודה בידיעה, זה לבטל את עצמו לגמרי. ביטול מוחלט. והחוכמה מאין תימצא. גם מי ששואף לזכות להגיע לכתר תורה, להשגת התורה, לנגלה ונסתר, הוא חייב להיות בטל ומבוטל, ונפשי כעפר לכל תהיה, בטלה ומבוטלת ממש. ביטול מוחלט. ועם הכלים האלו, אפשר לגשת, ואז אפשר גם להתעלות ולהגיע גם לאור באור החיים, אפשר לזכות גם להיות כלים, לאורו יתברך שמיר בעולם האצילות. כי המהות של האצילות היא אצלו המון, לשון אצלו, שזה ממש אצלו, ואין שום מסך מבדיל. המהות של האצילות, שבאצילות לא יגיעו אחרה, אין החומר, שום רבב, שום נגיעה של איזה קור טוב, של איזה אחיזה של משהו. כלומר, כל זה אלוקות גמורה. בצמצום זה של חוכמה בינה ודעת, שעולם האצילות, כפי שמיות בעולם הבריאה, נעשה, אבל שמתחילים להמשיך את השפע לעולמות שמתחת, אז זה כבר צמצום על גבי צמצום.
ולהגיע אליו יתברך ממש, זה רק על ידי תכלית הביטול של חוכמה גמורה. מה זה חוכמה? כוח מה? כוח שנולד מתוך הביטול, שממש מה? מה זה בחינת הביטול המוחלט, שאין למעלה ממנו. צמצם זה שחוכמה בינה ודעת, שעולם הציל, כפי שאין מיירות בעולם הבריאה נעשה, כדי שהשכל של נבראים, שנמצאים בעולם הבריאה, דיינו מלאכים ונשמות של עולם הבריאה, יוכלו להשיג את העוצמה של האור של האצילות. המילה אצילות היא מלשון אצלו, לרוז שעולם האצילות נמצא, מצל השם וסמוך אליו, ולכן האור שמאיר שם גדול ועצום, ואם אור זה יתגלה בעולם הבריאה, כפי שהוא, הנבראים שנמצאים שם, יתבטלו לגמרי. לכן לא נאמר כל השם בכוחו, כל השם בכוח, לרוז שהשם משפיע אור, לא לפי כוחו שלו, כיוון שהיה צריך לזה שלא מפחד לא יכול להשיגו, אלא הוא משפיע אור לפי כוח של המקבל. הדרך משל שאתה רוצה לומר את כוס מים מהברז, אתה חייב לצמצם מעט את הלחץ של זרם המים, כי אם יהיה זרם חזק מדי, כמו שיכנס לכוס שפח חוצה, תאר לך תמלא כוס מים עם זרנוק שמחבש, הכוס תיקרע ותיבקע ל-200 חלקים, והיא לא תתמלא כלום, כי אין כוס אפילו, והמים יעופו. אז ראינו כוח זק מאוד, זה בין ארוך, בין הברז לבין הכוס, בין זרנוק שמחבש לבין הכוס. וכך ממש הדבר, גם מדובר בדברים רוחניים, כמו אור אלוקי, כדי שהאור אלוקי יתקבל כראוי בכלי, מוכרחים שהאור יושפע בעוצמה כזו, שמתאימה לגודל של הכלי. ולכן גם כשאנחנו ניגשים לילדים, חשוב לגשת אליהם בכלים נכונים. ולהמציא כלים שהם יוכלו לקבל את האור, ולא לפי הכלים שלנו, אלא לפי הכלים שלהם. לא לפי העוצמות שלנו, לפי העוצמות שלהם. ואז הם יהיו כלים תמיד להכיל. כמו דיברנו על זה כמעט שעתיים, בשיעור של אשדוד, כדאי לעקוב על זה. להורים ולמחנכים, מאוד מאוד כדאי לעקוב על כל השיעור של אתמול, כי הוא נשמע פשוט, אבל הוא מאוד מאוד עמוק. הוא מכיל את הסוד הגדול והידיעה, של הבית היהודי ושל מסגרת המשפחתית ושל קדושת האדם וקדושת הילדים, ואיך גורמים שלא ישום תקלה בזרע עד עולם, ואיך יוצרים מציאות שלמה סביב האדם שהיא חומה בצורה שמגינה על האדם מכל מיני ימים קשים ומשברים רעים שלפעמים פוקדים, ובלתי נמנע בחיים שיש ימים יותר קלים וימים פחות, אבל מי הכוח שיעזור לאדם בכל השעות, זה הנהגה הנכונה בזמנים הנכונים. זה ממש סיכום של הכל, מהלך מתוך הזוהר של הפרשה שלנו. אך אם האור יושפע שלו כפי ערך הכלי, התוצאה תהיה שבירת הכלים, כמו שבאנו משל, תמלא כוס מזרנוק שמחבש, הזרנוק הזה חזק, שיבקע את הכוס ל-200 חתיכות, לזכר לכוס, אבל המים ימשיכו לזרום, כי המים חזקים מאוד. אותו דבר, אם הבא יבוא לבן שלו באופן הלא נכון, זה יפרק את הכלי, כי הוא עולל, הוא רך מדי, וכלי לא יישאר, השפע שפך החוצה, אבל אם אבא יבוא עם כלים נכונים, היא נפלא, אם אדם ייגש לאשתו עם כלים לא נכונים, הוא יפרק אותה, ואז מקסימום יביח בעיה קשה, אבל אם אדם יהיה חכם, ויהיה כלי להכיל אותה מצד אחד, צד שני יוכל גם לדרוש ולדעת איפה הגבול הנכון, ואיך לגשת באיזה אופן, אז הוא יבנה אותה, במקום שתיגש למשברים קשים, תסתבך עם עצמה, ותתחפר עם עצמה, אז הוא גם יעזור לה לשחרר את משקעי העבר, וגם ינתב אותה למקום נכון, אם הוא לא יודע, יכול להתייעץ, אבל תמיד אפשר לגשת ולדעת איך לגשת, ולדעת לפרט את הדברים, להסביר נכון, ולא לסמוך על ניסים, ואז אפשר בזרת השם לעשות משהו גדול ולהצליח. כלל של דבר, בדומה לזה אנחנו מוצאים גם בלימוד התורה, אמנם חלק הסוד שבתורה הוא החלק הנעלה ביותר מבין כל ארבעת חלקי הפרדס התורה, אך אף על פי כן, כדי שאדם יהיה ראוי ורשאי ללמוד את החלק הזה בתורה, עליו ליצור בנפש שלו כלים רחבים וחזקים שבהם כוח לקבל את תורה עצם של חלק הסוד שבתורה, ולכן אי אפשר ולא נכון, וזו טעות חמורה וגסה מה שעשו הרבה בעלי תשובה בדור שלנו, שתחילו את התשובה שלהם תקופה קצרה אחרי נכנסו לקבלה. הם עשו את הטעות הכי גסה שיש. למה? כי אין להם כלים, הם עוד לא מדושה ספוסקים, ספוחות 10-15-20 שנה, 20 שנה מומלץ, אבל מינימום 10, לא פחות בדקה של לימוד שעשו פוסקים בעומק ובעיון, לא רק בבקיאות, לא גרסה, בעיון, לימוד סוגיות לאמיתתה של תורה, לדעת לברר כל מכחן של ראשונים, מכחן של אחרונים,
איך יורדים מהש"ס להלכה למעשה, יכולים גמרא ראשית, תוספות, מרש"א, ראשונים, אחרונים, שמגיעים לטור, לבית יוסף, לראשונים, לאחרונים, סדרים את המהלכים, מערכה כנגד מערכה, לא אוסרים, לא מתירים, לא מזיקים, לא מחייבים, לא פוסלים, לא מכשירים, כל מיני, לא מטהרים, לא מטמאים, אתה ממש מעמיד להקה מול להקה, מערכה מול מערכה, יוצר מציאות ונפקא מינות ושאלות נכונות ומדויקות, ואז קובע מציאות הלכה למעשה, ולכן מסיטואציה X היא הלכה ככה, והיא ככה, ככה, והיא משמעות ככה, וככה, וככה, וכל הדברים אמורים דווקא באופן כזה, אבל באופן כזה יהיה מותר לך תחילה, וככה, וככה, וככה. ואם לא בונים את המוח ככה, ולא משקיעים ככה המון המון בניגלה של תורה, אחר כך צ'יק צ'ק מתמלאים ועפים למקומות גבוהים מאוד. יצא לכם סימן, תראו כל שנכנסו לקבלה, בלי ידיעה רחבה בניגלה, ובלי הכנה נכונה, צ'יק צ'ק נפלו לניוף. צ'יק צ'ק, יצא הכל, לא יצא הכל, נפלו לניוף. קבלה גמטריה ניוף. תדאגו את זה. למה? כי מי שאין לו כלים, מיד נופל שם, עף שם, לא נופל עף, טס. ירצה או לא ירצה. התורה הזאת פולטת אותו, מעיפה אותו לכל הרוחות. פתאום זה, פתאום בא לפעם איזה מקובל אחד. שנמליץ עליו, הוא ככה, כן, מוצאים לה, אז שבתי אותו פנים עם פנים. וידעתי שיש לו בעיה מסוימת בלימוד שלו, בככה וככה. איזה דרכים, הסתכלתי בהם, אמרתי לו, נו וככה, לא תשמע, לא היה ככה, רק ככה, הבנתי, בוא נסיים כאן, תהיה בריא וכל בסדר, חיבתי אותו במקום שלו, ואחור פני קדימה צעד, למה? כי פשוט שמי שלא הולך במסלול שטבעו רבותינו, חייב להיות נשירה בדרך. לכן אי אפשר לעשות זה, מצד אחד זה תורה סוחפת, תורה מצוקה מאוד, ערבה מאוד, יש משהו אחר, שאדם גדל כל החיים שלו בתורה, ובגלגול קודם שלו כבר השלים כל חלקי הנגלה, כגון שהוא כבר היה כמה פעמים בעולם, ובכל הפעמים הוא היה תלמיד חכם, והיה בעל תורה, והוא השלים כל החלק והידיעה שלו, ושעשו בו פוסקים טוב טוב טוב, ולכן הפעם, עיקר השליחות שלו בעולם זה חלק הפנימיות, לכן מגיל צעיר הוא נוטה מאוד לפנימיות וזה אפשר, למה? כי זה כמו שחסר לו, אז הוא כבר השלים את החלק של לימוד הש"ס ופוסקים, אתה רואה גם שזה מובנה, זה קובייה סגורה אצלו כבר, זה משהו אחר, אבל זה רואים, זה מזהים את זה מגיל 4, מגיל 5 כבר מזהים את זה, מילדות מזהים את זה, אבל להיכנס ככה ישר מתוך העולם, זה לא הולך ככה, לא ראיתי אחד שיכנס לבניין, לנקומה 30-32 מהממי הירח, זה לא הולך ככה, יש קומת כניסה ויש לובי ויש מעליות, יש מדרגות, יש אופן איך נכנסים, וזה חייב להיות המון המון נגלה, אל תתבלבלו, גם רבותינו המקובלים וגדולי המקובלים הקדושים עליהם השלום, נראה לכם כל היום תוכנים קבלה? לא, אני פעם בדקתי סדר יום של גאון הקדוש רבי מרדכי שרעבי, אולי שעתיים בלילה לומד עץ חיים, הוא ביתר הזמן, טור בית יוסף, הבית יוסף שלה היה מרופעת, אני למדתי חברות עם המון, באמת, עם מעד, עם מי שזכיתי כמה, כולם, כל מרופעת אצלם, אז יש גם יד בקבלה קצת, נכון, סייעת ישמע, זוז קצת, יש גם יד בקבלה ויד בפנימיות, זה בלתי נמנע, בסדר, כמו שכל מי שיש לו אותו, בלתי נמנע שהוא ידע כמה כללי יסוד במנוע, אלטרנטור וקרבורטור ופתאום קצר במנוע, בלתי נמנע שיש לו איזו יד מינימלית, התמצאות מינימלית בחלקי הרכב, בסדר, זה לא נורא, זה חלק מהחיים. אבל העמוד שדרה חייב להיות שעשו פוסקים, אי אפשר לדלג על השלב הזה. פעם איזה בחור אחד שאל אותי, 20 שנה, היה ממש בין העלייה גדול, תראי שאותי כל מיני שאלות, אמרתי לו מה זה קשור לך? הוא אילו זה ככה, זה ככה, אמרתי לו, לא, לא נכון, אסור לך לגע בזה. אמרתי לו, אסור לך לגע. הוא הולך, אתה אומר לי כך. אמרתי, כן, אסור לך לגע בדבר הזה. עשר שנים, אל תגע בזה. תימד גמרא, תימד ש"ס, תימד ככה וככה. לא, אבל מה זה? אמרתי לו, אסור לך לגע בזה. תגע בזה, לא שואלים לך כלום. אחרי שנה היה כופר גדול כבר. לא שבת, ולא כלום, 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 כלום. כלום. נפל לפשע, נפל לסמים, נפל למקומות פחותים מאוד, לא רוצה להזכיר, מקומות אפלים מאוד, אחרי עבר איזה 4-5 שנים, מכילה כמעט כמו גוי, מול יום אחד ירו בו בראש, ועוד חי, וככה לבקר אותו, ביקרנו אותו, בירכנו אותו, ככה וככה, סייעתא דשמיא יצא משם, 13 כדורים ירו בו, עשו גופו ככברה ונשאר חי, פלא פלאים,
ושכחתי, ממשכנו הלאה. עם אחד הזמינו אותי, לפני איזה כמה שנים אחדות, ברמת אביב, ביוטט כסלב הזה, הייתי שם, יצאתי ניגש אליך, היה חושך, יצאתי, הלכתי לאוטו, פתאום אני שמע מישהו קורא לי, אני מסתובב, ולא ראיתי אותו מאז 20 שנה שלא ראיתי אותו. מוציא לו את הפלוני? אמרתי, כן. אמרתי, הכל שלך לא השתנה. אמרתי, שלא עשה לי גוי. אני מבטיח לכם, הוא היה עושה כמו שאני אמרתי לו, הוא היה היום מכילה לפחות איזה ראשי בגדול. הוא היה כזה חריף, כזה כלים היה לו, משהו פלא פלאים, הכל התפרק לרסיסים. למה? כי לפני הזמן, זה לא בריא. אישה שהתעברה ברוך השם חודש שלישית ילד, זה לא לידה, זה הפלה. בכל דבר יש את הזמן שלו. לכן גם כשנכנסים לפנימיות יש זמן, באיך נכנסים, וזה אופן. לא נכנסים מתוך התלהבות, נכנסים בדרכה נכונה, עם חכם שיודע, וחייב, לא מי שלמד סתם, מי שלמד משרת השכל שלו מכילה, הלימוד שלו מעובד. לא אולי מעובד, בוודאי מעובד. מי שלומד כל היום לבד הוא בוודאי מעובד, בוודאי, כאילו זה לא אולי בספק, הוא בוודאי, זה לא נקרא קבלה סתם, כי צריך לקבל את זה. אתה תישב עם חכם שהוא מקובל אמיתי, שהוא קיבל מהזקנים, אתה תישב איתו על מהלך, ותן לך, אתה תקרא ותסביר, חבוד, פתאום שאלת לך שאלה, אתה תגיד, שאלה לא קשורה לעניין, אז זה לא קשור, כן. שאלת לך עוד שאלה, אתה תגיד מה זה, סופר לא קשור, יופי, מצוין, עוד שאלה, בכלל לא קשור, עכשיו היית שאתה בכלל לא יודע כלום, אז הוא ייתן לך 4-5 הקדמות, זה 3 שעות, יפוצץ לך את המוח, יפוצץ לך את המוח עם הסמרים, ואז יגיד לך, תקרא את 3 שורות האלו, אז מה אתה מי קשור? אז מה אתה שאתה אלא היית קשור למהלך, לא המהלך לא קשור, מהלך סופר קשור, ועוד איך קשור, ואבי אבי קשור. אבל רק ככה אפשר ללמוד, רק ככה לומדים, ככה למדו, ככה מקבלים. ולכן, לא תמיד זה נכון לדהור לבד, תמיד אפשר להתקדם בלימוד, אבל באופן הנכון, כלים נכונים. אחרת, מישהו שאל אותי, זה דבר חשוב, שאל אותי לפני כמה חודשים, היה לו איזושהי אפשרות מסיימת, ללמוד עם ככה וככה, אמרתי לו, אל תעיז. אמרו לי, למה? אמרתי, בוא אני אוכיח לך. אמרתי לו, מה הוא רוצה שתימד ככה וככה? הכתבים שלו בעצמו? אני מכיר את הכתבים שלו. תביא, בוא אני אראה לך. אמרתי, תראה, פה הוא העתיק את האוצרות כמו שהוא, מכילה, אבל העתיק רק חצי. אפילו את זה, פה תיק שני שלישי, זה הוא לא העתיק. אפילו גם היה עושה העתקה, גומר את העתקה אפילו. אם מוסיף אפילו משפטים אחדים לפני ואחרי, כבר מסדר את המהלך. גם נגיד שהוא יודע, אבל אתה תלמד את זה כי יש לך שיבוש לראש, אתה תבין זה לא נכון. להוציא שיבוש היא פעימה יותר קשה. להוציא שיבוש מראש היא פעימה יותר קשה. אמרתי, אני מעדיף שלא תלמד בכלל לזה, ובאם שנצטרך לחבר אותך עם הכלי הנכון שהכניס אותך לזה, זה שיק צ'ק. מה שלא תעשה עכשיו בשלוש שנים, נעשה איתך בשלוש חודשים, זה לא בעיה. לא קשה לו, לא מאוחר. אבל באופן הנכון, ואז כל מילה תהיה, מה אם קריאו נפש היפה? זה יבוא מילה בסלע, זה יהיה ברכה, זה יהיה השגה גדולה, זה יהיה מקור להשגה. אף פעם לא מאוחר ללמוד, אבל ללמוד לא נכון, זה יותר מסוכן. זה מה שקרה לרוב חסידי ברסלב, שהם מאוד רוצים להתקרב להשם, הם מאוד רוצים להתקרב ולחפר על חטאות נעורים, וזה טוב וזה חשוב, אבל הם קוראים הכתוב בספרים, והם לא מבינים כלום. אבל רבנו כותב ככה וככה, מכילה, אבל לא הבנת מה הוא כותב. אתה יודע שהשורה הזאת בנויה ל-30 מקורות בבבלי, ובירושלמי, ובשולחן ערוך, וברמב״ם, ובכל הספרים. אתה יודע איזה בקיאות הרב רבי נחמן דרש מהחסידים שלו? אתה יודע כמה ידיים רחבות היה צריך בתורה? שאלתי חסיד אחד, כמה פעם סיימת שס? אמרתי אף פעם. וכמה סיימת בבלי? אף פעם. ירושלמי ושולחן ערוך. וכמה פעם סיימת? רק דפי הריף. אמרתי לו, אמרתי מה זה? בסדר, הבנתי. ורמב״ם סיימת? אמרתי מה זה? לא, ומה זה? התחלתי לשאול רק שאלות פשוטות. אמרתי, אז מה אתה רוצה? איך אתה יכול להבין את השורה הזאת בכלל? אמרתי, אתה יודע על מה הקטע הזה נסוב? יש גמרא במסכת שבת אומרת ככה. ואחר כך על זה יש ככה, על זה ככה. בראשונים דנו בנושא הזה ככה וככה. ואז מתוך הדיון הזה יצאו 3 דיונים. יצא א', יצא ב', יצא ג'. ככה, מהלך שלם. ואחרי הג' הזה יש נפקה מינה באחרונים ככה וככה וככה. מרן בשולחן ערוך כתב ככה. מצד שני, בזוהר הקדוש כתוב ככה וככה. כתבי הארי כתוב ככה וככה. אז איך נגשר בין הפערים? רבי נחמן אמר ככה.
אז הוא תפר את הכל או לא? וואו, אתה רואה? תסתכל עכשיו מהמבט שלך לפני שעה, לפני המהלך, חשבת רבי נחמן אמר לעשות ככה, תסתכל עכשיו אחרי שיצגתי לך 20 מקורות, והבאתי אותך לנקודה לדיבור שלו, מאיפה יצא הדיבור שלו? בכלל לא חשבתי, חבל שלא לומדים ככה, יופי, רבו, כל הכבוד. לכן אבא שלי סבר, אבא הרב יורם סבר, שאולי 3, אולי 4 בדור, יודעים ללמוד רבי נחמן. ככה הוא סבר, הוא בשיא הפשטות, אל תתבלבלו, רבי נחמן, הוא יצר אור נדיר בעולם, אין דברים כאלו, אי אפשר משהו כזה. זה לא, לידן בריני, זה איש אלוקים כפשוטו, זה לא, אבל צריך גם כלים להכיל את זה. לכן לפני שמגיעים מקומה חמישית, עולים מקומה ראשונה, מקומה שנייה, מקומה שלישית, זה הרבי היחיד, האדמו"ר היחיד בחסידות, שטבע מהחסידים שלו בקיאות בכל חלקי התורה, אתם יודעים? זה האדמו"ר היחיד שטבע מהחסידים שלו לצמודים לשולחן ערוך, זה האדמו"ר היחיד שטבע כל יום חובה ללמוד שולחן ערוך, ללמוד פוסקים, ללמוד הלכה, ללמוד נגלה, ללמוד שעשו פוסקים. זה החסידות היחידה שיש להם כל יום מסדרים בכל התורה, יש להם כל יום סדר בעיון בעומק עצום, וסדר בבקיאות אדירה, מספיקים אדירים. זה החסידות היחידה שדורשת התמצאות, לא ברוב החלקים, בכל חלקי התורה. גם בהכל. אין דברים כאלו. אבל תופסים רק מה שנוח להם. למה? הם נהנים לזלול, נהנים לטייל, נהנים לקפוץ, אז בכל רבי נחמן תביא. תתחיל לטוס, אבל זה לא נכון, אפשר לטוס, אפשר לעשות, אבל עם מי, עם מה, מה המטרה? ולכן זה הדרך, לכן הם נפלו בזה הרבה, איפה אתה רואה ראיה? שאם כל מה שהם הגיעו עד הצדיק, בסוף נופלים עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אמרתי פעם למישהו, אם באמת היית נוהג נכון, וגם הנסיעה שלך הייתה נכונה ומתוכננת, עם הכלים הנכונים בנפש, לא יכול להיות אחר כך 100 שנה שהייתה לך נפילה, אפילו לא במחשבה, בטח לא במעשים. ואתה עכשיו אתה בעצמך בא לו וגש ככה וככה, אז מה? אני לא אומר לו, אני אומר כן, רק מתי ניגשים? איך ניגשים לזה? אני לא אומר לא ללכת, כן ללכת, השאלה מתי, השאלה עם איזה כלים, השאלה באיזה אופן. אותו דבר, גם בחלקי התורה, לכן אי אפשר להיות קל דעת, מי שהוא לוקח את הדברים בכובד ראש, הוא מרוויח, וזה נקרא ליצור כלים. אז בואו תראו את כמו שאמרתי, אני לא קראתי מה אבא שלי כתב, אבל אני משער שאנחנו מנגנים באותו חליל, בדרך כלל זה אותו חליל. ודומה לזה, תראו, אני עכשיו אקרא את זה לפנים. גם בלימוד התורה, אומנם חלק הסוד שבתורה, חלק הנעלה ביותר מבין כל ארבעת חלקי הפרדס התורה. חף על פי כן, כדי שאדם יהיה ראוי ורשאי ללמוד חלק זה שבתורה, עליו ליצור בנפש שלו כלים רחבים וחזקים, שיהיה בהם כוח לקבל את האור העצום של חלק הסוד שבתורה. בהערה הוא מביא מה שכתב אמרנם, בפרשת ויקרא. שכדי לזכות לחלק הסוד שבתורה צריך להתקדש, כל מיני קדושה, קדושת המחשבה, בדיבור, קדושת האכילה, קדושת היסוד, אסור שימצא רבב של חטא, אפילו לא באונס, דה שמור בגמר עבודה זרה נ"ד, אונס רחמנא פטרי, כאילו צריך להיות ממש טהור שבתור, ומשהו בו ביממות קכ"א, שקדוש ברוך הוא מדגדג לחסידיו כחוט בשערה, ולכן מי שנכנס חייב הרבה הכנה נכונה, וכמובן טהרה תמידית, וכל הכללים שמובא בספרים, שצריך גם זה לקבל, ואיך לקבל, ובאיזה אופן, בזמן הראוי, לא, וכו'. גם נדעת איך להצניע את הדברים, כבוד השם מסתר דבר, וכן זה הדרך. ביצירת הכלים בנפש נעשית על ידי משך שכמה שנים טובות, לעמל ויגיע בלימוד חלק הנגלה, שבתורה, דיינו מקרא ומשנה, תלמוד והלכה, כמו שכתב רבנו הרמה, ביורדיה, בסימן רשמביו, בסעיף ד' בהגעה, ואין לאדם לטייל בפרדס, רק לאחר שמלקרי איסור בבשר ויין, ולידה איסור והיתר ודיני המצוות, מקור דברי הרמה, וברמב״ם, רמב״ם מסודת תורה פרק ד' הלכה י' ג', ואני אומר, לשון הרמב״ם, ואני אומר שאין הרבה לטייל בפרדס, אלא מי שיתמלא כריסטו לחם ובשר, ולחם ובשר הולידה אסור ומותר וכיוצא בהם, משאר המצוות. ואף על פי שדברים אלו דבר קטן, קראו אותן חכמים, אשר אמרו דבר גדול, מעשים בקו דבר כדי עבודה בהם ורב, ואף על פי כן, ראוין הן להקדימה, שהן מיישבין לאתר של אדם תחילה, כמו להבדיל אדם שהיה בצום ולא אכל כל היום. ישור בא לשולחן אחרי 24 שעות שהוא לא אכל. אם ישר יפול על איזה קערה של חצילים, על קיבה ריקה זה מסוכן. קבול כל קיבה, יסבול איזה חודשיים. אבל אם הוא יאכל לחמניה טובה,
דרך אגב להעביר את זה קצת מטבוח על קצת חסיל, יהיה מצוין, יהיה מן עולם הבא. למה? כי זה יושב עם הכלים הנכונים. אי אפשר לבחורים שיצאו משל כהרה של קרמים, וזה לא טוב. קודם כל תאכל לחם, אחרי לחם, איזה חתיכת דג, עוד איזה סלט, עוד איזה חתיכת בשר, עוד איזה קוד נוספת. אחר כך גם איזה עוגה, איזה לידה קטנה, יופי. יושב על נכון, יבוא על נכון, אבל לא מקדימים המאוחר. כשהראש של האדם, תראו איך אבא מגדיר את זה, כשהראש של האדם מתמלא בסוגיה שלמות בשעס, ובפוסקים יוצר כלים רחבים, כלים חזקים, שבמקום כך לקבל את האורות העצומים של תורת הסוד. פעם ישבתי עם מקובל אחד, אני הרבה שנים לומדים יחד, חברו אותה קצת, אז יום אחד אמר לי, תראה, אדם באמת אריה מביאית, אז הוא אומר, תראה, כמעט ואין לך מחלוקת, אמרתי לו, מה פשט? בואו נתחיל לרוץ את סוגיות השס, תחיל לרוץ איתי סוגיות בשס. אמרו לי, תראה, בוא נלמד את הסוגיה. הנה ככה, והנה ככה, והנה ככה, והנה ככה. נכון? מחלוקת סוערת, נכון? אמרו לי, בוא ניקח את זה מבט של הפנימיות. מאח לאח, אמרו לי, לא, שום מחלוקת, זה אחד משלים את השני. זה שתי בחינות, אחד משלים את השני. וזה היה פלא פלאים. לראות איך הכל מתיישב, וכל דבר, דבר דבור על אופניו. אפילו תימד גוף האדם, על פי הקבלה באמת, אתה תיבהל מכמות האלוקות שאתה תראה מול העיניים. אני אומר לכם, זה פחד פרדים, זה להיבהל, להיבהל מהאלוקות. אם בן איש חי מביא חמישה ארבעים, אפגם, אור בשר, גידים, מעצמות, מחשב ועצמות. מי שמתנהל באמת בקום מגיע לעשר ארבעים. פתאום אתה, אני אומר לכם, אתה נבהל, אפילו במקומות שלכאורה יש בהם יצרה, אתה פתאום תראה גילוי שכינה. זה פחד פחדים. פחד פחדים. אתה כבר לא רואה חומר, אתה רואה אלוקות, אבל מי שאין לו כלים רחבים ולא תחן, ובילה אלפי לילות, רק על שס ופוסקים, בעומק, בעיון, בשמחה, בדביקות ורק תורה, הוא לא יכול להכיל את זה. זה יעבור לו ליד, כאן, מכאן, לא רואה את זה. הוא לא רואה את זה, הוא לא יכול לראות את זה. תראו כל מה שאבא אומר. אך מי שאמר לי כעסר, הדר החוכמה הזאת, לפני שהוא ראוי לכך, סבור אחת ושום לשבירת הכלים. כן, שכבר זכה לחוכמה, זה מפרסם אותה ברבים, אנשים שאינם רואים, חס ושלום, אנוש יענה שכך. זה נקרא סוד אלוהי לרעב, מרזו על ירעב דייקה, ואם לאו, ובריתו להודיעם. ומתאמים אותו בנושאים האלו. מסוכן מאוד. לכן יהיו הרבה מקובלים שהגיעו לשמיים, אחרי ארוחות ימים שנים, אמרו להם, שהם פגמו ביסוד הרבה פעמים. מה פתאום, חס ושלום? הסבירו להם שמסרו את סודות התורה, לתלמידים שאינם ראויים, לתלמידים שאינם מגונים, כאילו פגמו מהברית. ולכן חובה להיזהר בדבר הזה ביותר, לחסות את החוכמה הקדושה, לפעמים אתה נמצא בשיעור בציבור, ואתה נמצא מהלך תפור ובנוי בראש, פתאום אתה רואה אחד שלא ראוי, אסור לצייץ מילה, צריך בחוכמה להעביר, משל ונמשל, וזה מגיד מדובנה, וזה קושיה וטירוס, וזה משהו, ולעגל את הפינה וכל בסדר. עדיף שיצאו עם פחות אור, מאשר שאחד שלא ראוי יקבל. מאוד מאוד מסוכן. ממש מסוכן. ולכן, חובה להזהיר בדבר הזה ביותר, לחסות את החוכמה הקדושה הזאת ממי, שאינו ראוי לה בבחינת, כבוד אלוהים, מסתר דבר. אור הגנוז, כדי לזכות לקבל את האור האלוקי, צריך לכך כלים מתאימים. ועל ידי זיכוך הגוף וקדושה עצומה, זוכה אדם לכלים, וככל שהזיכוך גדול יותר, הכלים גדולים יותר, גם ללמוד התורה, צריך כלים. ולכן, אדם שרוצה ללמוד את תורת הסוד, חילה לבנות כלים בנפשו, כדי ללמוד חלקי הנגלה של התורה. ואחרי שמשך שנים רבות עמל ועסק בתורה, ממילה כרסו ושעס ופוסקים, רשאי לעסוק גם חלק הסוד שבתורה. סוד, כי פשוטו הסוד. ולכן הרב שבקי בתורה זו, אין רשות ללמד לכל אחד. כבר תמיד שאינו ראוי ואינו הגון מאוד את זה, ואחד השלום עוסקן, אחד השלום זה דבר קשה מאוד. לכן צריך להצניע כמה שיותר את התורה הזאת, ללמוד וללמד תלמידים הגונים וראויים להשיג את התורה הקדושה הזאת. זה כן השם, לאור באור החיים, אמן, כי נרצו.